עצמית. הגה הבט פנימה, גש במלוא הדבקות, היה ל... סגוד לעצמך. אז כמובן שהוא פה מדבר להפנות את תשומת הלב פנימה, לא לחפצים של העולם, ואפילו לא למחשבות על החפצים של העולם, רצונות, העדפות, דמיונות שער, עתיד. סגוד לעצמך, כמובן שהעצמי זה זה שלא משתנה, זה אותו שקט מוחלט, זה לא לסגוד למחשבה אני, לאגו וכל הרצונות שלו. הארץ את עצמיותך, חפש את עצמיותך, כל השאר יטופל מעצמו. זה אומר, הפחד של התודעה זה אם המבט יופנה פנימה והתשומת לב תהיה רק על העצמי, איך אני אסתדר, מה יקרה, מה יהיה, כל הפחדים, מי ומה ו... ופה הוא מסביר הכל, כל השאר יטופל מעצמו. הימנע מפעילות חסרת תועלת ומהנאות. זה אומר, אל תבזבז את הזמן. כי אם זה חסר תועלת, בעצם אתה לא מקדיש את התשומת לב לעצמך. ומהנאות, ככל שאתה נצמד להנאות, אתה עכשיו גם נצמד לתחייה מכאב. יש לי שאלה על זה אחר. אתה יכולה לשאול עכשיו. עכשיו, נסעתי לדרום וראיתי אנשים, שמעתי מוזיקה, שעות רבות. ובאיזשהו שלב בערב אנשים נכנסו לאקסטזה. וממש עמדתי בלי תזוזה ועשיתי חקירות כל הזמן. והתבוננתי במקום הזה של הגוף והסגידה הזאת שהם עשו למוזיקה. ואיך כולם היו בקטע של גוף. עכשיו אני עומדת שם באמצע הבמה, כאילו ממש הכי צמודה לבמה, לא זזה, כולם חשבו שאני איזה פריקית, לא יודעת מה. את לא יודעת, זה את חושבת. אני לא יודעת, כן, אני אומרת, אני הייתי שונה מכולם, ואני פתאום ראיתי את זה, פתאום ראיתי את הסגידה לגוף, וזה נתן לי את הזיכרון של עגל הזהב, הסיפור כאילו בתורה של עגל הזהב, שכולם היו באקסטזה של שמחה וזה, ובעצם זאת לא האמת, אין שום אמת. זה היה כזה. ואחרי זה קצת התבלבלתי. זאת אומרת, היה לי את הרגע של הבהירות הזאת, ואז קצת התבלבלתי ואמרתי, לא יכול להיות שכולם חולמים. יכול להיות. לא יכול להיות. רוב האנושות חולם. כאילו, אבל גם האנשים שכתבו את הכתובים, גם רומי, כן? נקראו שירים של רומי. הוא דיבר על החיבור לאלוהות, הוא מדבר על זה, הוא ממש... אז גם הוא היה בהזיה? מי? רומי בעצמו? למה? אני שואלת, אני לא יודעת, כי כל הפסטיבל מסביבו... זה היה רק... interpretation. מעטפת. כן, אבל הם בעצם מביאים את הכתובים כדי שאנשים יעשו עבודה פנימית, ודרך המוזיקה. עכשיו, כל חיי, אני יודעת שמוזיקה זה מקום נהדר להתחבר ואתה יודע, להרגיש, אבל שוב, זה פתאום אמרתי, רגע, אני נהנית, לא נהנית, כאילו, אין פה בכלל, לא היה לי את המקום של נהנית או לא נהנית, פשוט הייתי. כן, רק השאלה, היית והזדהית עם הגוף, וכאילו מה שקורה, דבר זה אמיתי. הייתי בחקירה כל הזמן. בחקירה, אז בעצם לא היית, התודעה תפסה את מה שקורה, כן. ואז זה נתן לחומר לעבודה, כן. לחקור. כן. אז פה הוא אומר, תהיה בעצמך, תיכנס פנימה והעבודה היא רק פנימית. השאלה שלי, אני חושבת שפה הבלבול הכי גדול, אם אתה בעצם צריך לעצום את העיניים, את האוזניים, כאילו את כל החושים... לא, זה לא קשור לעצום עיניים. אבל...
כאדם אתה נכון. רואה, אני כרגע, החושים שלי כן רואים אותך, אותנו, את החפצים, כן רואים. אוקיי. הייתי במקום עם הרבה אנשים, ראיתי את האנשים, שמעתי את המוזיקה, הרגשתי את הרטט שחקר... של האנרגיה שמתחיל, הרגשתי את זה ממש. שחקרת את המחשבות באותו רגע, באמת שהיית מכונסת לתוך החקירה והתובנות הפנימיות. ידעת איפה? ידעת בכלל מה קורה? לא. על זה מדובר. לא. על זה מדובר. להפנות את המבט פנימה, לא שהעולם יעלה. אוקיי. זה בעצם ש... אוקיי. איפה שהמחשבות אוקיי. שלך, אוקיי. זה בעצם העולם בשבילך. אוקיי. אף אחד לא מדבר להעלים את העולם הגשמי. תודה. פתאום זה... אוקיי, סבבה. תודה. אותו אדם ששיתף את הידע, היה איזה בחור שהיה בא, ואחרי זה הוא נשאר כשאני עזבתי. והוא היה קצת ונסע כנראה לפונה. כשחזרתי שנה אחרי זה, אחרי חודש או חודשיים, הוא הגיע להגיד שלום. ואז הוא שיתף את אותו אדם בחוויתי חיבור, התחברתי אושור, ריקודים וזה, הוא היה בפונה. הוא ניסה להסביר לו ש... אי אפשר להשתחרר בזה שאתה רוקד. הוא אמר לו לא, וזה... הוא שתק. ואז כשהוא הלך, הוא אמר, he can keep dancing his way out. אי אפשר to dance your way out. לא פיזיקלי. כי הגוף הפיזי לא יכול להביא אותך למקור. הוא משאיר אותך בגוף פיזי כל כי הזמן. כי הוא עונה למוות. כן, מהרגע שהוא נולד הוא בתנועה למוות. אנחנו מדברים להחזיר את התודעה לנקודת ההתחלה, לנצחיות. איך עושים את זה עם הגוף בדיוק? וגם אם חווים שקט דרך הגוף, יש שם הזדהות, אני גוף, אני זה שחווה. וגם אם הוא נעלם לרגע, זה כמו להתבונן על הנשימה, ברגע שהמחשבה מופיעה, היא עוד פעם מאמינה שהיא גוף פיזי. אז זה לא... זה לא. זה relaxation והפי being excited. היציאה מהגוף זה being excited. כל העובדים, מוזיקה, הכל זה... יש לזה מקום כהכנה. כהכנה. כן, אנשים לא יוצאים משם. נשארים בזה. לא, זה אנחנו לא יודעים. אנחנו לא מתעסקים עם זה. זה לא מעניין אותנו. זה רק להבין שזה רק הכנה. נמשיך, נראה מה הוא משתף פה. סגוד לעצמך, ארץ את עצמיותך, חפש את עצמיותך. כל השאר יטופל מעצמו. הימנע מפעילות חסרת תועלת ומענאות. רק יהיה שקט. זהו המצב הטבעי. אם אתה רוצה להתעורר, אל תחשוב ואל תתאמת. זאת הדרך היחידה. פה אומר, בעצם חקירה לתוך עצמך, זה שהתודעה כבר נחה בתוך עצמך. תכף אני אביא עוד חיבור, איך גם רמנה מביא את זה, וכל ה... כל אחד שעשה באמת חקירה לתוך עצמך, הוא מדבר שחקירה עצמית זה לא תנועה מנטלית. זה אומר, כל עוד התודעה יוצאת לחפצים של העולם, יהיו לה יותר מחשבות על החפצים של העולם, או שהיא תהיה בתגובה לחפצים של העולם, שאם נהיה יותר מדויקים, היא בתגובה למחשבות שיש לה על העולם, ואז היא, לא יכול, היא חסרת מנוחה. היא בכלל לא יכולה עוד לעשות חקירה לתוך עצמך של מה ש...
פה אנחנו מדברים. זה אומר שבכלל אין תנועה מנטלית. התודעה פשוט מתמוססת. ראייה פנימית זה נחשב לפעולה מנטלית? לא. אה, לא? עכשיו אני מבינה. זה עשוי, אל תחשוב ואל תתאמץ, זאת הדרך היחידה. אז אנשים, התודעה מתרגמת, אין מה לעשות, והם נשארים בתוך חלום. אז תכף אני אביא מכיוון אחר, מה החשיבות של מאמץ עצמי. לכל מי שעושה עבודה פנימית, באמת, אנשים שהם רציניים, זה מאמץ עצמי, וכשהתודעה נחה, אין מאמץ. אתה במנוחה באופן מוחלט. זה מנוחה של עצמך. אז עוד פעם, התודעה לוקחת כל מיני מילים, מעוותת אותה בשביל הנוחות שלה להישאר בתוך חלום. זה עשוי להופיע כחוכמה בעזרת החקירה או כאהבה בעזרת הדבקות. כאן הוא מדבר, זה יכול להיות, יש חקירה מנטלית, ואז כשאתה חווה את עצמך, הדבקות, זה תשומת הלב, דבקות בזה, בעצמך, זה בעצם, הוא מבטא את זה, אהבה. תסביר לי דבקות בעצמך. כשאת חווה את השקט, ורק תשומת לב על השקט, לא זזה מזה, זה דבקות בעצמך. כל השאר, אם אני נצמד למחשבה, אני נצמד לרעיון, אני דבק באמונה, ואני דבק באחד הרעיונות הכי חזקים שאני בהתמסרות אליו, זה אני דבק לרעיון שאני גוף פיזי. וזה מי שאני. ואני כל רעיונותיי, אמונותיי, דעותיי, מחשבותיי. והם כולם שלי, וזה מי שאני. זה הדבקות. דבקות במשהו שהוא אשליה. חוכמה אמיתית היא אהבת העצמיות. העצמיות העילאית היקרה באהבות, מקור השמחה. יש למדות עליהן יומם ולילה. זה אומר... כי זה נדרש למקד את תשומת הלב באופן רציף על זה. בכל מעשיך, אם אתה רוצה חופש עכשיו, אל תתייחס לשום דבר אחר, רק ראה את זה. והכל יתווסף. רק יתבונן בקיום. התבוננות הזאת היא רק להיות. כן? עוד פעם, רק שתהיה בהירות, זה ברגע שחווים את השקט, תשומת הלב בשקט, והשקט לבדו קיים, וזהו. אין שום דבר חוץ מזה. עכשיו העיניים יכולות לראות את החפצים, רק אין מי שרואה חלוקה. אין חלוקה. כן, כי החלוקה מתחילה כשהמחשבה מופיעה בתודעה. זה לא שהעולם נעלם. התבוננות הזאת היא רק להיות. לך ישר אל האור. לא קיימת השאלה אם יש לך זמן בשביל זה או לא, כי זה קיים. הטבע האמיתי שלך הוא מודעות, אי אפשר לתרגל אותה. אם אינך יודע זאת, המודעות פונה החוצה כלפי התופעות ואז יש סבל. מה זה אומר? בגלל שהמודעות זה מי שאני וזה לבדו קיים, עכשיו זה האור מאיר את המחשבה, זה משתקף במחשבה, בחושים ובחפצים של העולם, ואז בעצם זה כאילו המודעות יצאה חוצה, רק זה השתקפות של האור, השתלשלה, והמחשבה מקרינה את העולם, והיא תופסת את החפצים של העולם, ואז יש לה אמונות סביב אותם חפצים שהיא מדמיינת מלכתחילה. אז ברגע שהמודעות פונה חוצה, כלפי התופעות של העולם, ו... התופעות זה אומר יותר מה שמופיע ונעלם במחשבות על האובייקטים של העולם. אז יש סבל. אפנה פניך פנימה אל מקור האני. כן? כלומר, עוד פעם, המחשבה אני היא בעצם
הכלו, הרמז למי שאני. אז השתקפות העצמיות נופלת על התודעה המופנית, המופנה אל העצמיות. זה ברגע שחווים שקט, לפעמים זה לא השקט במלואו, זה רק ההשתקפות של השקט. כן? ככל שזה משתקף יותר, האור, אז הוא אומר, השתקפות העצמיות נופלת על התודעה, מופנה אל העצמיות, וממיסה את התודעה אל תוך העצמיות. ואתמול גם הסברנו את זה במקום אחר, אני אביא את זה רק לחבר, כי... החיבורים עוזרים לתודעה שתהיה הבנה ו... מסירים לה את כל הספקות, כי הספקות מזיזים תמיד לטעות. מה זה אומר? כשיש ספק, doubt leads to error. כשיש ספק יש טעות, והטעות זה בהזדהות. במקום שההזדהות הטבעית זה עם עצמי, מי שאני, מודעות שהיא טהורה שלא משתנה, הטעות זה, אני מזדהה עם המחשבה אני כגופי, זאת הטעות. כן? זה לא שאני עושה טעות בחיים. זה טעות בהזדהות. בעצם זה שיש ספק, זה אומר שלא עשיתי discrimination על המחשבה הזאת שעלתה. נכון. ואז אני מזדהה בעצם עם זה שחושב. כן. יש הספקות עולים בכל מיני... כל מיני צורות, והם פשוט מתמוססים עד שאין יותר ספקות. כמובן, ככל שיש יותר חוויה ישירה וידיעה ישירה, זה ידע ישיר. מה זה אומר? ידע עקיף, אנחנו קוראים את זה, שומעים את זה, ידע ישיר, אנחנו רואים את זה מבפנים וחווים את זה, וחוויה ישירה זה של עצמך מעבר למחשבה. שם אין גם תובנה, רק יש את הידיעה של עצמך כעצמך. לכן יש סיפורים שאנשים יכולים לחוות את עצמם, רק אין להם את הידיעה שזה מי שהם, אז הם לא יכולים להתעורר לעצמם, כי התודעה היא זאת שמתעורר. אני חוויתי את מי שאני בתור... ילדה או נערה, הרבה פעמים את לא ידעתי מה זה, זה לא... אוקיי. פה הוא שיתף, נחזור. אפנה פניך פנימה אל מקור האני, אז השתקפות העצמיות נופלת על התודעה המופנית אל העצמיות וממיסה אותו אל תוך העצמיות. כאן הוא אומר, הוא מסביר מה זה meditation, is speaking to one thought, זה להיצמד למחשבה אחת. That single thought keeps away other thoughts. המחשבה הזאת לא מאפשרת למחשבות אחרות. Distraction of the mind is the sign of its weakness. כלומר, הסתת תשומת לב או הבריחה של התודעה זה מראה על החולשה שלה. By constant meditation it gains strength. על ידי ריכוז מתמיד התודעה, שהיא תודעה גבוהה, היא מתחזקת. וה-weakness of fugitive thoughts, של החולשה של מחשבות של בורחות, בריחה בעצם של התודעה, לעבר, לעתיד, לכל מיני דמיונות שווא, gives place to enduring background. זה מחליף את זה ב-background free from thought. כן? This expanse devoid of thought is the self. זה מה שבעצם יש, המודעות שהיא נוכחת פשוט מתגלה. וככל שהיא מתגלה, עכשיו היא בעצם מתחילה למוסס את התודעה המתמוססת לתוך העצמיות. מה זה אומר? זה אומר כשמישהו מבין לעומק של התודעה
יש תהליכים ולפעמים יש כיסוי שמכסה על העצמיות, אז גם אם אתה קוראת עבודה, ריכוז, חקירה לתוך עצמך, או חקירה והבדלה, והעצמי לא מגלה את עצמו, זה רק להמשיך, כי זה רק באופן פתאומי זה מגלה את עצמו, וברגע שמאגנים את תשומת הלב בזה, זה רק הולך ומתעצם, הולך ומתחזק, הולך ומגלה את עצמו, ואז התודעה מתמוססת ונחלשת. עכשיו זה כמה נחישות וכמה התמדה ואורך רוח יש לתודעה בעצם להחזיר את עצמה חזרה לעצמי. פנה אל הבלתי נגלה כלפי עצמיות ושלווה. יש לך בחירה, רק להרף עין, דחה כל מה שאפשר, ותמצא את זה שבו הכל קיים. אז התופעות, ותמצא את זה שבו הכל קיים. זה אומר, התחייה זה יכול להיות, זה לא, המחשבה זה לא משני, מה שמופיע זה לא משני, או זה לא אמיתי, וזה לא אמיתי. זה אומר, למה זה תחייה? המחשבה הופיעה, ורואים שהיא לא אמיתית, ואז ברגע שעושים את ההבדלה הזאת, אין התפתחות. אז בעצם היא נדחתה. כי אם היא לא הייתה נדחית מהמחשבה הראשונה שהיא אובייקטית על איזה משהו, זה מתפתח לעוד מחשבות ולתוך חלום. כן? וזה התחייה, זה לא, אני לא רוצה את המחשבה. אין, זה לא במקום של התנגדות, זה מקום של ראייה פנימית, קבלה מלאה, כי המחשבה גם ככה כבר הופיעה. תמיד מחשבה מופיעה אחריי, כי אני לפני מחשבה. חקירה היא היעלום, אין כל שיטה אחרת. היא התקפה ישירה על יהירות התודעה. כי ברגע שחוקרים את המחשבה, לא משנה, זה אמור להיות ככה, אם זאת האמת. זה לא צריך להיות ככה, ללא המחשבה הזאת, מי אני? אני חושב שזה הדרך הכי טובה. מי חושב את זה? אני. וללא אני הזה, מי באמת אני? מי זה אותו אני? האם זה מי שאני? בעצם הגירות לא יכולה להמשיך, כי הרבה תרגולים מחזקים את האגו. תראה איזה מתרגל מעולה אני, ומה השגתי, וכמה... פה זה לא, זה ממוסס אותו, כי כששואלים סביב אני, אין לא יכול להיות שיישאר אני. כי גם ככה אין באמת אני או דמיוני, אז כל מה שנשאר זה העצמי, שזה מי שאני באמת. והוא ממשיך, אמור בפשטות, אני העצמיות, אני איני הגוף. ומה ומצא מי מעולם לא בא או הלך? מי מניע את מחשבתך? החקירה אינה התבוננות כעד, היא הוויה. עכשיו, מה שקורה... החקירה היא הוויה? כן. עוד פעם. רגע. יש פה... רוב התודעות, כשהם חושבים חקירה לתוך עצמך, הם חושבים שזה כשאני שואל את השאלה. ללא המחשבה הזאת מי אני, למי חושב את זה, אני, וללא האני הזה מי אני. או חקירה, זה אמור להיות ככה, האם זאת האמת. זה עדיין מנטלי. הוא מדבר פה על חקירה, חקירה אינה התבוננות כעד, היא הוויה. חקירה לתוך עצמך היא לא מנטלית יותר. חזרנו קודם, גם הזכרתי, זה כשאתה חווה את השקט והתשומת לב בזה. אז זה לא חקירה. זאת חקירה. זאת חקירה? חקירה לתוך עצמך. לא, אין מחשבה.
למה היא חקירה לתוך אז עצמך? איזה פעולה יכולה לקרות? למה לקרוא לזה חקירה? זה לא כך ברור. כי בעצם עדיין יש תשומת לב. ראייה. תשומת לב ממוקדת על העצמי. ואז ככל שהתשומת לב ממוקדת על העצמי, גם היא נעלמת והכל נעלם. אז העצמי לבדו קיים. אז כל עוד יש אשליה של אני נפרד, יש איזה אני שחוקר את העצמי והוא נעלם ומתמוסס לתוך עצמו. ברגע שזה סאג'ה סמאדי, שאומר האני נאבד בתוך העצמי באופן מלא, אין יותר אפילו חקירה לתוך עצמך. אז החקירה לתוך עצמך היא בעצם תשומת הלב ממוקדת על עצמי. כן. זה איזשהו סוג של התבוננות, לא? ריכוז. זה איזושהי ראייה. כן, זה ראייה, ראייה, ידיעה, לא מנטלית, חוויה, פשוט, חוויה. כן. אז לפעמים אפשר להגיד זה, לאחז בתחושת העצמי שהיא לא מחשבה. וזה חקירה לתוך עצמך. כי בעצם מי נאחז? כי עדיין יש... אני שנאחז. יש, כן. יש עדיין הזדהות שהיא מתמוססת. זה מה שראיתי בישיבה האחרונה, ראיתי בעצם איך זה שרואה את התמונות המנטליות וזה שמקרין לזה, בעצם זה, בעצם ראיתי איך זה המקור, כי בעצם הסיפורים והתמונות עצמם הם, אין להם שום משמעות. אם אין אני שתופס אותם, אין לזה... אין לזה שום משמעות, לסיפורים עצמם ולתמונות עצמם, אלא רק לזה שתופס את זה, הוא זה שמקיים את כל זה. הוא זה, הוא האני שמקיים את כל זה. כי לא היה לי בהירות על האני, האני הזה. בעצם ככה אני יכולתי לראות איך זה שהסיפור הוא לא אישי, כי עד עכשיו לא יכולתי לראות את זה, כי האני היה נראה לי אותו אני. זה שצופה בתמונות, וזה שכביכול apparently בתוך התמונות. רק מה שראיתי זה שזה שתופס את התמונות הוא משליך את עצמו על התמונות. כי התמונות הם, אין להם שום משמעות משל עצמם, הם לא personal. זה נכון? או שזה לא הבחנה מדויקת? מי שמתעניין בתמונות זה אותו אני. כן. לכן כשהתמונות מפסיקות, האני נעלם. הוא לא יכול להתקיים. אה, כן, אמרת לי את אתמול. זה חשוב. כי יש את התחושה של התודעה שהיא אומרת, אני לא מזדהה עם התמונות. מי זה אותו אחד שלא מזדהה? זה שתופס אותם. כן, זה אותו אחד. כן. זה אותו אחד, הוא רק החליף את ה... אז יש פחות תגובתיות לתמונות המנטליות, זה הכל. עדיין יש שם הזדהות. כל עוד יש מי שתופס את זה. כן. בגלל זה הוא כאן אמר, חקירה אינה התבוננות כעד, היא הוויה. אם לא מבינים את זה, אין יכולת הבדלה. מה ההבדל רז בין התבוננות כעד לבין ראייה פנימית? אם התבוננות כעד ואחזק בתשומת לב על עצמי, ההחזקה של התשומת לב על עצמי היא לא ראייה? זה סבט של ערבוב, אני כן. לא מבין. זה עד, עד זה עד, עד ב, לא? עד ל. מה זה החזק את התשומת לב על עצמי? אי אפשר להסביר את זה. זה כשאת חובה את עצמך, את מבינה את זה באופן ישיר. חובה את זה. אי אפשר להבין. וזה שונה מההתבוננות במחשבה? במחשבה אני? זה לא אותו עד. אני לא יודעת, אני יכולה לזהות את החוויה, אני לא יכולה לתת לזה... אחד זה מצב של עדות, והשני זה עד ל. פה
המילים וההבנה נגמרות. אמרנו. למה? כי אין תנועה מנטלית. אז אנשים אומרים, אז מה זה? מה? Find that for yourself. תמצא את זה בעצמך, זה מגלה את עצמו. שם המילה כבר, זהו. וההבנה מסתיימים. כי להגיד, אחזק את התשומת לב בעצמי. זה עד כאן שהמילה יכולה... Now, you have to find out. אתה צריך ללכת לפנימה, למקד את התודעה, להפנות את מבטך, ותחווה את זה באופן ישיר, אתה תדע. תהיה ידיעה עצמית. כל השאר לא מגיע, זהו. עד כאן אין כניסה מעבר לזה. רק התבוננות ב, זה לא, או עדות ל, זה לא, או עד ל, זה לא עדות. כי זה לא ל. אין נפרדות. כן. יש לזה תיאור ויש לזה הסבר בסיפור המאיה. בסיפור המאיה, למאיה יש שתי פנים. פרצוף אחד, כשהיא מסתכלת על המקור, כל מה שהיא יודעת זה את המקור. כלומר, כל מה שהיא יודעת את המקור, זה אומר אין נפרדות שם. היא לא יודעת שום דבר אחר חוץ מזה. כן? זה הפנים פנימה. וכשהפנים שלה מופנות החוצה, היא שוכחת את הפנים פנימה, ואז היא בעצם מתחילה ליצור, היא מתחילה לנוע. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, רמנה אומר, מאיה, אינטרוורט, שהפנים שלה מופנות, זה אומר, אין תנועה מחשבה. זה מה שהוא קורא אינטרוורט. זה פנימי. מה שקורה לאדם שמתחיל להפנות המבט פנימה מהחפצים של העולם, אז אנחנו אומרים שהפנים התהפכו והתנועה היא פנימה. רק גם מחשבות, גם תחושות וגם רגשות זה חיצוני. אז הכל תלוי מה נקודת מבט ואיפה התודעה נמצאת בתנועה שלה. כי אם אתה עסוק בחפצים של העולם, פתאום אתה מתבונן בנשימה, זה כבר מופנה יותר פנימה. עכשיו אתה מתבונן במחשבות, או עובד עם המחשבות, זה כבר יותר פנימה. עדיין זה הכל חיצוני. גם כל העבודה עם מערכת אמונות, זה חיצוני, כי כל האמונה היא מושאלת. עכשיו, גם בעולם המחשבות, כשאני חושב עלייך, או על חפץ, זה חיצוני. כשאני מרוכז על המחשבה אני, וחוקר סביב אני, זה כבר יותר פנימי. רק באמת, מאיה, אתה חווה את עצמך, גם המחשבה אני. מאיה אינטרוורט, זה אומר הפרצוף שלה מופנה פנימה, וכל מה שהיא יודעת זה את, ה, את, את המקור, זה אין תנועה מנטלית. כי בעצם מאיה זה המחשבה אני, הראשונה כן. שמופיעה. מצא מי מעולם לא בא או הלך, מי מניע את מחשבתך, החקירה אינה התבוננות כעד, היא הוויה. התבוננות יוצרת סובייקט ואובייקט. אני מתבונן, יש אני ויש האובייקט שאליו מתבוננים, שזה יהיה מחשבות על החפצים של העולם. זה אובייקטים. כי זה מחשבה אובייקטיבי, objective thought. זה לא סאבג'קט. אני הוא סאבג'קטיב. הוא לא אובייקטיב. המחשבה אני היא סאבג'קטיב. כי היא רק מתחיל, אני היא סאבג'קטיב, ואז כשיש תזוזה, זה מחשבות סביב אובייקט שנקרא גוף פיזי. רק המחשבה אני היא לא גוף פיזי. הוויה היא הסד גורו בפנים, זה אומר הגורו של הגורו, זה המקור. תמיד עשה מדיטציה על זה, כן? זה בעצם מדיטיישן. True meditation, the attention is fixed on that. זה תשומת הלב מעוגנת בעצמך. הגור של הגור? כן. כן.
שבעצם אם אנחנו נבין בכלל מה זה גורו, גורו זה עיקרון. עיקרון, זה לא אדם. רק אנשים כל כך יכולים להתבלבל כי הם חושבים שהם גוף פיזי ואז הם רואים מישהו אחר ואומרים הוא הגורו, כי הם מסתכלים מנקודת המבט של אובייקט. אז הם אומרים הנה אני רואה את האובייקט וזה הגורו, רק הגורו, האובייקט, מה שהוא משתף זה ידע. ידע הוא עיקרון, שאם נצמדים לעיקרון, בגלל שהתודעה אצלו נצמדה לעיקרון, היא נעלמה לתוך העצמי. אם נצמדים לאותו עיקרון, כל תודעה שהיא מוכנה, היא תיעלם לתוך העצמי גם. אז עיקרון זה אומר לא דעה, זה לא אישי. זה עיקרון אוניברסלי של התודעה ואיך שהיא עובדת. וזה ידע. זה גורו. אתמול בדיוק הגיתי בנושא הזה, לקחתי טרמפ איזה בחור, והוא סיפר לי שהוא היה חרדי, זקן, והיה לו רב, שהוא כל הזמן אמר להם, אל תקראו עיתונים, אל תסתכלו טלוויזיה, אל תעשו, וכאילו היה באדיקות אליו. ואז יום אחד הוא ראה אותו מחזיק עיתון, עם תמונה של בחורה. הוא אומר, מאותו רגע, הכל נשבר לו. אז בעצם אמרתי לו, אבל הוא לא הנושא, זה לא הרב הנושא, אלא הידע שהוא הביא לך. אם לא הכנסת אותו פנימה, אז מה עשית בזה? אז איזה דרך עשית? אמרתי לו, אתה יכול לראות את זה בכל דבר. אז הוא התבלבל. כאילו יש בלבול מאוד גדול בדרך. ואז יצא לי לחשוב על זה הרבה, על האנשים שלוקחים כל דרך שהיא, ואז בעצם משהו נשבר שם. משהו נשבר במורה, משהו נשבר בדרך, כי אין כי מורה. זה פתאום, בדיוק, כי זה פתאום מורה. לא מהדהד להם נכון עם הדרך עצמה, כי זה גוף פיזי שעושה את זה. פשוט לא רואים. מה זה אומר? המורה הוא פנימי. אז כנקודת מבט של גוף פיזי, אני אומר יש מורה בחוץ. רק מורה זה מראה. כן? מורה הוא מראה את הדרך. מי יכול להראות את הדרך למישהו אחר חוץ מהתודעה בתוכה בפני עצמה. היא הרי היא זאת שרואה, היא בהתבוננות, היא בחקירה, היא מתירה את האשליה ונעלמת לתוך מי שאת. אז איך מישהו אחר יכול להראות למישהו משהו? המורה הוא פנימי. עכשיו גם אנחנו לא רואים שום אובייקט באמת. אנחנו מדמיינים, מקרינים את כל האובייקטים. אז בעצם יש רק מורה אחד. אחרי זה גם חשבתי על כן? זה בדיוק. אני, זה אני. אז בעצם כל אובייקט, כל דבר, הוא מראה לי לראות את המחשבה על הדבר. וכשמשהו מתעורר לחקור אפילו את המחשבה על הדבר, והמחשבה הזאת נעלמת, וכשאין מחשבה, אין דבר, ורק עצמי לבדו קיים. אז בעצם כל אובייקט משקף לי לראות האם יש עדיין מחשבות על האובייקט שאני מקרין, האם עדיין יש תגובתיות על האובייקט שאני מקרין. הוא בעצם, כל אובייקט מראה לי איפה מי שאני חושב שאני נמצא בתודעה. יצאתי מעצמי בעצם. כן, איפה אני? האם אני בתגובה או לא בתגובה? האם אני מזדהה עם המחשבה או לא מזדהה עם המחשבה? וזה, אז כל דבר מראה. אז בכלל לא משנה מה זה. זה לא משנה מה זה. מי שבאמת רואה, זה לא משנה. כל דבר זה לא משנה מה. ואז בעצם התובנה שהייתה לי, שאני הבנתי מה זה בעצם מורה או מאסטר אמיתי, זה מישהו שרק עשה כמו אובייקט חיצוני, עורר את המאסטר הפנימי בתוכך, ואז עזבת את האובייקט החיצוני. וכל השאר המורים, הם היו, כל עוד הם יצרו איזה תלות של מורה ותלמיד, או הם חשבו שהם מורים ויש תלמיד, הם היו בעצם בדואליות. בידע אין דואליות. יש בעצם, הוא רק מצביע על היעדר שניות, ומצביע כל פעם מחדש שאפילו מה שאתה מדמיין שיש אחר, אתה היחידי שמדמיין אותו. אתה זה שמקרין אותו,
ואם אתה לא מבין את זה, בשינה עמוקה כשהמחשבה אני נעלמת, איפה האחר ואיפה המורה ואיפה התלמיד ואיפה כל העולם הזה לא קיים. אז מי המורה? אתה. ומי התלמיד? אתה. ומי... הכל זה אתה. עכשיו תתחיל לראות אם זה מי שאתה, או אתה רק מדמיין שזה אתה. אתה מדמיין שאתה תלמיד, ואז אתה מחפש מורה. אתה מדמיין שאתה מורה, ואז אתה מחפש תלמיד. כי מורה ותלמיד זה הרי פרדוקס. בשביל להיות מורה הוא חייב שיהיה תלמיד, ובשביל להיות תלמיד הוא חייב שיהיה מורה. זה אומר שניים, יש אני ויש אחר. יש אני ויש אחר, אני מדמיין את שניהם. אז הידע מעורר את המאסטר הפנימי, שזה תודעה בהירה. זה היכולת הבדלה, זה היכולת חקירה, זה היכולת ריכוז. זה. אני אשתף בעוד משהו קטן, אתמול סיפור שאותי ממש ככה, הייתה שם, היה פאנל מומחים כזה, ואחת הפרופסוריות דיברה, והיא הביאה סיפור שאני לא זוכרת איזה מאסטר, ישבו, באו אליו תלמידים, והיה אחד מה, לא תלמידים, אחד מהאנשים שהגיעו, אז הוא נכנס למצב מדיטטיבי מאוד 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 עמוק, ואז המאסטר שאל אותו, ומה שלום אמא שלך? והוא עשה את זה כמה פעמים, זאת אומרת, הוא היה נכנס למצב לסמאדים קוראים לזה, נכנס למצב מדיטטיבי עמוק, והוא היה מפריע לו. אז מישהי שהייתה שם שאלה אותו, למה אתה מפריע לו? אז הוא אומר, אני מלמד אתכם להיכנס לתודעה עמוקה ולצאת ממנה בצורה טבעית. כאילו שזה אפילו לא יצריך מאמץ. כאילו להיות בחפצים של העולם ולהיכנס לתודעה ולהיעלם בכלילות. זאת אומרת, אז הוא אומר, זה מה שאני מאמן. זה מה שאני בעצם מנסה ללמד. אז זה היה גם משהו שהתבוננתי עליו מאוד, הקטע של להיכנס ולצאת, כי בעצם אנחנו כל היום נכנסים ויוצאים, אם אנחנו עושים חקירה. כן, זה האשליה, זה החלום. נכנסים ויוצאים, מי בדיוק נכנס ויוצא. כן. זה עדיין פה הדואליות, שיש אני שנכנס ויש אני שיוצא, ולא מזהים שמי שאני בכלל לא זז ולא משתנה. אז אני לא נכנס ולא יוצא. אז רגע, אז בעצם... אז אנשים שבאים לתרגל ויושבים ומתבוננים ועושים חקירה פנימית ונכנסים למצב מדיטטיבי עמוק בהתבוננות על האני שלהם. מה זה האני שלהם? על עצמם. על העצמי? על העצמי שלו, כן. שלא משתנה. שלא משתנה. זה לא שלהם. העצמי הוא לא אישי, נכון? אוקיי. אישי תמיד זה מתחיל מהמחשבה אני. כן, שיש פירוט, נכון. אז... זה מצב של סמאדי שהוא לא אולטימטיבי, מתארים אותו. הוא לא אולטימטיבי? לא. סאג'ה סמאדי זה שהמחשבה אני התמוססה לגמרי, אין הזדהות שם, אין אני, אז זה לבדו קיים, באופן מוחלט. ואז האדם נראה, הוא נורמלי כמו כל בן אדם אחר, רק הוא רק חווה את עצמו, את העצמי. כן, אז זה לא משנה אם הוא... בעצם בכלל לא להיכנס למצב מדיטטיבי, כי הוא נמצא במצב הווייתי מדיטטיבי. הוא לא במדיטטיבי. כן, הוא לא הפך להיות למשהו, הוא הוויה. הוא נשאר הוויה, שזה בעצם המצב של כל אחד. הוויה לבדה. הבנתי. אז אין פה כניסה ויציאה בכלל. כניסה ויציאה, הכל זה עדיין תודעתי. עדיין תודעתי. שזה בסדר כחלק לאמן את התודעה. לאמן. כן. רק זה אפילו לא הדבר עצמו. אוקיי. כן. לפעמים בלי ידע, גם את זה לא מבין. כן. אוקיי. מה שהידע עושה, זה בגלל שזה... תודעה בהירה, נותן בהירות לתודעה. ואז עם החקירה והעבודה הפנימית, הכל מתגלה גם מבפנים כידע ישיר וחוויה ישירה. ואז זה כבר לא משנה מה יגידו ומה זה. זה רואים,
אין נחש, יש רק חבל, ורואים את כל המנגנון של הנחש, וכשהוא נראה אמיתי, זה אומר, יש שם, לא נגמרה העבודה. במשך שנים אני עשיתי בדיוק הפוך, הייתי מתבוננת בחוץ, והייתי מתרגמת את זה, לאיך יצרתי את זה. איזה בלבול. אז הוא מצביע, תמיד עשה מדיטציה על זה, תמיד יתרכז במציאות השוכנת בכל, ויהיה מודע לחלוטין שאתה קיום, תודעה, עושר. זה אומר, כשחווים את השקט, זה בגלל שאתה חווה רק שקט, אז, והעיניים ממשיכות לראות אובייקטים, אתה חווה שזה בכל, רק אתה חווה רק שקט. לכן זה הרעיון שזה, יש משהו שזה בכל זה מתעתע. זה פשוט הכי קרוב לחוויה המאוד פשוטה, שכשאת חובה שקט ללא מחשבה והעיניים פתוחות, העיניים ממשיכות לראות רשמים, רק החוויה היא שזה לא משתנה. מה זה אומר? אז המחשבה יכולה להגיד, הנה זה בכל, רק אין כלום, כי זה רק לבדו קיים, זה שלא משתנה. אז זה מאוד, המילים האלה הן מאוד קרובות לחוויה הישירה. לא למה אני מדמיין שזה יהיה, כי זה לא. כן? ידע חייב להיות הכי קרוב ומדויק, שיש חוויה ישירה והתודעה יוצאת, יש לה בהירות, היא לא מתבלבלת. ידע עובד בצורה שהוא ידע עקיף, אני שומע, קורא. Okay. ידע ישיר, אני רואה מבפנים, ויש לי תובנות פנימיות על מה שקראתי ושמעתי. זה אומר, קודם זה היה לי יותר חיצוני, עכשיו זה ההבנה היא פנימית. כן? עכשיו, הידע מתעסק רק בלהצביע מי אתה באמת ומה אתה לא. אז הוא משתמש בכל מיני מילים לתאר חוויה שהיא מעבר למחשבה, כלומר היא בלתי ניתנת לתיאור. אם המילה היא מאוד קרובה, אם היא באה, אם האדם הנאור חווה חוויה ישירה והתודעה יצאה, כן? כי היא לא נעלמה לו בבת אחת והיא לעולם לא חזרה. הוא לא בפעם אחת נכנס לסאג'ה סמאדי, היו לו התניות שהופיעו ועכשיו הם התחילו להישרף, וכשאני לגמרי נעלם, זהו. אז מה שקרה, כל פעם שהתודעה יצאה, היא יכלה לתאר את החוויה בצורה הכי מדויקת לעצמה. Okay. כלומר, לא היו לה ספקות מה קרה, זה מסיר לה את הספקות, היא יכולה לנוע חזרה בתוך ההוויה. כי אם יש לה ספקות, היא מתחילה להיות בתגובה, היא יוצאת החוצה. כן? ככה היא מתחילה לנוח. לנוח. היא מפסיקה גם לחפש להבין את החוויה. כן? וזה מה שידע, כשהוא מדויק, עושה. אחרת הוא מבלבל את התודעה, אז גם שיש חוויה ישירה, תודעה יוצאת, רגע, מה זה היה? אני לא מבין מה זה, אני צריך להבין מה זה. אני אמור, איך זה יכול להיות? היא מסתבכת בתוך עצמה. היא לא שקטה, היא לא נחה. כן? כי הכל זה עניין שהיא תנוח בתוך עצמכם, בתוך העצמי של מי שהם. כולם, כשזה מנגנון שעובד, הוא תודעה אחת, זה אצל כולם אותו דבר. זה ממש אותם דברים קורים לכולם, הם מדווחים חוויה מסוימת, איך היא התודעה בתגובה, ואיך אחרי, זה ממש קורה ככה. חקירה היא הנוכחות עצמה, לכן שאל מי אני. השאלה היחידה שאינה מובילה לסבל, כי היא חותכת את החבלים ליהירות של גוף ותודעה. היא מחזירה את התודעה מתחייבויותיו ונוטעת אותו בגן הבית. חקירה היא אהבה עם העצמיות. אז
כאן גם הוא מצביע שהוא מדבר על כמה היא חותכת את החבלים ליהירות של גוף ותודעה, והוא מצביע שזאת השאלה היחידה שאינה מובילה לסבל. נכון, היא חותכת בדיוק שם. כי היא לא מאפשרת לזה לצאת ולהתפתח. אבל דיברת משהו פה על התחייבויות. כן, היא מחזירה את התודעה מהתחייבויותיו. תראו. תסביר את זה. גם רמנה מדבר על זה, גם בכולם הם מדברים את זה, ומי שיתחיל הוא יראה את זה מבפנים. כל התחייבות שאני מאמין שיש לי, אני יצרתי אותה, ואני נותן לה משמעות, ואני מדמיין אותה, זה אומר היא דמיונית לחלוטין. אם אני אצמד להתחייבות שלי, שיש לי, שאני מאמין שיש לי, היא תמיד תדאג, ההתחייבות הזאת להוציא אותי החוצה לחפצים של העולם. היא תמיד תדאג. כן. כי, והיא גם תגרום לי מתחים, והיא תמיד תגיד לי, היא תשאיר אותי בתירוץ, למה אני לא יכול להבנות את מבטי באופן מלא לעצמי. כי עדיין יש לי סיפורים. לא משנה מה. לא משנה, כן. סיפורים. לאחד זה יהיה ילדים, שני זה יהיה פרנסה לילדים, ואני לא יכול, זה ההתחייבות שאני מחויב לזה. Too bad. What to do? זה הסיפור שאתה מספר לעצמך, ואתה כמובן לא יכול לקפוץ את זה כרגע, אז זה בסדר. רק תבין שאתה לקוד. לקוד בתוך חלום שאתה אימצת, וגם כל החברה סביבך מחזקת שזה באמת ההתחייבות שלך. אוקיי, אז שאלה. האם אפשר להיות בעצמי ולפרנס את הילדים שלך? לעשות את העבודה תוך כדי תנועה? כן. רק בלי סבל? כן, רק באיזה שלב זה חייב לזמן מה להיעלם. מה צריך להיעלם? ההתחייבות. כן. אתה לא יכול להמשיך להחזיק פה ולשחרר. כדי להתבסס במקום הזה. זה אין הנחות, אתה לא יכול גם וגם. אז מה האדם נאור אומר? כן, תמשיך לעבוד, תמשיך להיות בעל משפחה, תמשיך לעשות כל מה שאתה מאמין שאתה צריך, תעשה את הכל, בינתיים תעשה עבודה. תעשה עבודה, התודעה היא תהיה מוכנה. כשהיא תנוח יותר יותר, באופן טבעי הכל ינשור לו מעצמו. גם ההתחייבויות יראו כל כך לא ממשיות, אז זה יקרה לבן. יותר אורגני מאשר לא, זה לא קורה כי אני מחליט. כן, אז יש שם האגו. שם יהיה קונפליקט, שם כן. תהיה מלחמה, זה חוסר מוכנות. סך הכל גם לרופאות וגם לנזם בדאטה, היה להם פרנסה מסוימת, ואני לא יודעת מה היה, בטח אולי היה איזה שלב שהם עזבו את זה גם והתכנסו לגמרי, רק ואז היה לנזם בדאטה, היה לו איזה חנות, אני לא יודעת אם הוא היה מעורב בזה או לא. אז אנחנו לא יודעים. משהו כן. אנחנו לא יודעים. חוץ מסיפור שאנחנו כן. מתרצים לעצמנו, כן. להגיד, אנחנו לא יודעים כלום. נכון. זה שמחר סיגריות. כן. גם הוא לא מכיר מספיק, רק ארי קרישנה, הוא היה חקלאי ובעל משפחה והכל, והיה... אבל לכל אחד זה מגיע ממקום אחר. כל אחד היו לו את הגלגולים או את הסיפורים או מה שהובילו אותו. נכון, לכן אתה לא יכול להתבסס בידע. אתה לא יכול להשוות. אף אחד לאף אחד. אתה לא יכול להשוות. ברגע שאתה רואה שאתה מקרין, שאת אדם מקרינה את הכל ושאתה לא הגוף, אז כל השאר כבר... אז אתה לא יכול להיחס באיזה משהו כזה, כמו לפרנס את הילדים, אם אתה רואה שזה הכל... אתם צריכים להבין רגע מה זה קרמה גם. מה זה? קרמה, אם נסתכל על ההסבר של קרמה בצורה פשוטה, קרמה זה actions
the activities or work that one is destined to do in this life. זה בעצם פעולות או עבודה שמישהו אמור לעשות בחיים. He's destined already. זה מה זה ה-destiny שלו? גורל? הייעוד שלו. אז אין לך, אין מה להתעסק. אין מה להתעסק עם זה בכלל. יש להמשיך לעשות עבודה. זאת אומרת, זה דבר אחד לארצי, וזה דבר הרבה יותר גדול. מה זאת אומרת לארצי ולארצי? הקרמה, או מה שאנחנו אמורים לעשות בחיים, זה קשור לארצי. כי הקרמה מחולקת לכמה, אחד זה לכל התופסים את הגשמי, כגשמי ומופשט. כן? כי הקרמה זה אמונות בעצם, זה התניות. ואם נסתכל מה זה התניות, נסביר רגע מה זה התניות. השתמשתי במילה הזאת מספר פעמים, קראנו להם וסנס, נכון? וסנס זה tendencies of the mind, הרגלים של התודעה, the conditioned responses, זה התניות, התגובות מותנות of the mind, the energy inherent in thoughts, זה האנרגיה של בתוך המחשבות, that makes them rise and demand attention or action. זה בעצם זה הרגלים של התודעה, וזה בעצם אנרגיה בתוך המחשבה שכשהיא מופיעה היא דורשת תשומת לב ופעולה ספציפית. כן, כשאתה מפרק את זה. זה וסנה. זה אומר, כשעולה וסנה, הרגל, זה מניע אותי כי יש לזה אנרגיה, ואני נצמד לזה, ואני עדיין פועל. אם אני לא יחתוך את זה, אני ממשיך להזין את הווסנה. זה אומר, נדרש לחתוך את זה. בגלל זה בביבקה אומר, you have to cut the desire either mentally or action. You don't take action. ואז עכשיו, אנחנו מתחילים להבין מה זה אומר, העבודה הזאת, אי אפשר למכור את זה בפסטיבל. לא. רוב האנשים לא יבואו גם ככה. כי מתחילים להבין מה זה אומר. ואז כשאתה מבין ואתה אפילו מקרין אדם שהוא באופן מלא משוחרר, אתה מבין איזה עבודה נדרשת בשביל להיות בשחרור מלא. ואז אתה אומר, וואו, his mind was so strong to give up everything and direct itself back to the source. בעצם ויתר על הכל, כל הווסנות, כל ההרגלים, כל ההתנאות. הוא לא לקח פעולות, הוא לא זז, הוא פשוט החזיר את התודעה חזרה וחזרה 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 עד שהתמוססה באופן מלא. אז אתה אומר, וואו, אוקיי, יס. כזה אני רוצה. אני מבין שזה נותן לי השראה. אם הוא עשה או היא עשתה, גם זה אפשרי. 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 עכשיו, כמה חזק וכמה נחוש התודעה בתוכי. כי זה לא קשור לגבר ואישה. לא, לא, ברור. זה לא קשור במה עוסקים ומה צריך. לא, לא צריך, שום דבר. נעצור את זה אצלנו.